שלום שלום ואין שלום, אנחנו נמצאים בחלק השלישי של סיפורי חודש הגבורה של עם ישראל. למעשה זה היה עד ח' אלול ולא כמו שאמרתי בהתחלה עד א' אלול, מתנצל על הטעות. הסיפור הזה הוא למה עם ישראל לא נכנע. לאחר שהרומאים הרשעים שרפו את בית המקדש והחריבו את מצודת האנטוניה, הם באים מול המפקדים של ירושלים, שמעון ויוחנן, ואומרים להם תיכנעו. ושמעון ויוחנן משחקים את כאילו הם במשא ומתן, אבל בעצם בסוף אומרים להם קפצו לנו בזיגזג, אנחנו לא נכנעים לכם. למה הם לא נכנעו? אתם שואלים, הרי הרומאים ידועים בטוב ליבם, וטיטוס היה ידוע באמת, מה זה טוב ליבו, חבל על הזמן, עם מחשמו וזכרו הרשע הזה. הם לא נכנעו בגלל יהודי טריחאי. יהודי טריחאי הייתה עיר בארץ ישראל שנכנעה לרומאים, אז הרומאים אמרו להם יופי כל הכבוד, לקחו אותם לטבריה ושם שחטו אותם. וזה למה עם ישראל נלחם עד טיפת דמו האחרונה. ביי ביי, צ'או.